ברוכים הבאים לשיחת היום, מה שלומכם? אני מתלבש היום כאינדיאני, אתם יודעים למה? למה? יש מנהג אצל האינדיאנים, כשנפגשים בשיחות חשובות, הם מחזיקים בענף וקוראים לזה the talking stick. ואז מי שמחזיק בענף יכול לדבר ויש לו את הרשות דיבור. אתם מתפרצים פה, כמו אינדיאני, וכל אחד מדבר כשזה לא התור שלו. אבל האינדיאנים יש טוקינג סטיק. אמרת שאינדיאנים הם מנומסים ויש להם טוקינג סטיק. אתם מתפרצים כמו ישראלים. אז זהו, אז היום אני המצאתי את הסולו קאם, זה המצאה שלי, וזה לקוח מהרעיון של הטוקינג סטיק. אז תפסיק לדבר עכשיו, ואנחנו נעבור לפאנל. אז לפני יומיים. אני ימני. דני, מה אתה חושב? אני אענה לך. אני אענה לך שאלה. זה רואים רק אותך. אנחנו רגע. רגע, תן לי להציג אותך. סליחה. רגע, אין לך את המקל דיבור. אני רוצה להגיד. היא מתרגשת בפעם הראשונה בטלוויזיה. אני רוצה, אני לא יודעת איך זה תופס. לא, זה בסדר. אני רוצה להגיד, פורים שמח למייסד מפלגת הכלכלה בני גולדשטיין. היי. היי. בוא נראה קודם כל את התשדירים שלכם, למרות שאתה נראה לי תשדיר מעליך פשוט, אבל בוא נראה. ברוכים הבאים לחידון הטריוויה, מתי הבחירות הבאות. נמצא לידי יושב ראש מפלגת כלכלה דני גולדשטיין. לאיזה מפלגה ציפי לבני הצטרפה? אני יודע, אני יודע, היא שייכת למפלגת תקומה. לא, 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 תקומה. רגע, ליכוד, ליכוד, ליכוד. לא, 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 הירוקים. לא, לא, אני יודע, אני יודע, אני יודע. היא שייכת למפלגת... זהו, זמן חכים, הזמן עבר. לצערנו, כל התשובות נכונות! לשאלה הבאה, מי זה בוז'י הרצוג? אני יודע. הנהג של ציפי לבני? לא. הוא היה באח הגדול? קרוב. מי זה בוז'י הרצוג? לשאלה הבאה! ולשאלה האחרונה שלנו, איזה פוליטיקאי ממחזר את התשדירי בחירות שלו? אני יודע. ממחזר, רגע, ממחזר. ממחזר, רגע, ידעתי, ממחזר. זהו! ידעתי, ידעתי! האחים גולדשטיין חושבים שהכנסת זה לא מקום לשעשועון. טוב, אז אין ספק שחוש הומור מפותח יש לכם. עכשיו בוא נדבר רגע, ננסה להיות רציניים. אתם אמיתיים? כי זה אמיתי, או שאתם נורא משתעשעים מהרעיון הזה של ערוץ שפעם? מי מספר 3 ו-4? אם אני רוצה להצביע לכם, חוץ מלראות אותך ואת אחיך. מי 3 ו-4? כי אם אתם נכנסים והם לא מספר 1 ו-2, זה מה שחשוב, אני ואח שיסדנו את המפלגה, ואנחנו משתעשעים בבחירות האלו. זה אפשר כן להגיד. אבל מעבר לזה, אני רוצה להגיד ברצינות, יש לנו מצע מאוד מאוד אמיתי. בפוליטיקה, אנחנו בעד מזכורת שבועית. עכשיו היה שלמה מעוז פה כלכלן, ובכל העולם כולם משלמים מזכורת על בסיס שבועי, ויש לזה המון המון יתרונות. אם אפשר רק להגיד במילה אחד, אחד מההשלכות של מזכורת שבועית זה משכנתה שבועית. אתם לא מודעים לזה, אבל אם הייתם יכולים לשלם את המשכנתה שלכם על בסיס שבועי, הייתם חוסכים 7 שנים מהמשכנתה ומאות אלפי שקלים. זה נקרא כלכלה חכמה, ובשביל זה אנחנו עומדים. מר גולדשטיין, אני לא יודע איזה גוש אתה תתמוך. רגע, אין לך את המקל דיבור. בבקשה. תעביר לו את המקל דיבור שידבר. דני, זה ככה עובד עכשיו. רגע, בכבוד, אני מעביר עד כאן. אני רק רציתי לשאול אותך, מכיוון שכל אחד פחות או יותר ברור לו איזה גוש הוא מצטרף, לגביך לא ידעתי. למי תצטרפו, נגיד, השאלה הזאת שלה. אני אגיד לך... רגע, יוזמה סעודית, שדובר עליה לפני זה. מה עמדתך בעניין? אני מאוד מתלבט לשמוע אותך, כי זה יכול לקבוע איך אני אצביע. האם יש לך עמדה ברורה בעניין של יוזמה סעודית והסכמים אזוריים, ואיזה גוש נראה לך עונה על השאלות האלה? קודם כל, אנחנו נצטרך לכל פועלים. רגע, אני לא מבין מה קורה. אני צריך את המקל דיבור. אתה סולו קאפ. מישהו פה צריך להיות השופט. נכון, כן. דבר ראשון, אני רוצה להגיד שאנחנו לא ימנים ולא שמאלנים. שואלים אותנו, אז מה אנחנו בעד? אז כששואלים אותנו אם אנחנו בעד להחזיר שטחים, התשובה היא, מה פתאום? זה לא כלכלי לוותר על שטחים שזה שלך. הכל מבחינה מראיית כלכלית. עכשיו, הנה יש משהו מאוד מעניין, אנשים לא יודעים. אחד המצע שלנו זה מרכזי קניות על הגבולות. אנחנו רוצים שעל הגבול בין סוריה, מצרים ולבנון, לעשות, נכון, בדיוק, border training, trading. מה זה אומר? שנעשה מרכזי קניות, קניונים, מחלקה לקרח, לונה פארקים, ואז זה יקשר בין המדינות, ויהיה סחר, ויהיה כסף, ואנשים יפגשו באמצע, ושלום מתחיל בכסף, בקנייה, בלפרנס את המשפחה. ואחלה קרח, זהו. אחלה של קרח. תגידי לי. קיצור, הקמפיין שלכם זה מסע פרסומי לסונוקר. בבקשה.
קיצור, אנחנו כולנו עכשיו משתתפים בקרסות הענקית של החלוקם. זה לי. כן. תודה. לפני שאני מסיים, אני לא האינדיאני היחיד פה, אני רואה פה שהיא עוד אינדיאנית. נכון. בפעם, במנהג שהאינדיאנים היו מציעים את הבחורה להציע לה להתחתן איתי, לדבר עם הסולו קאם. אה, אוקיי. לקחת יד ויד בסולו קאם. אז אם את מעוניינת, בתור האינדיאני היחיד פה איתי. היא פשוט פוליגמיה ב... היא הרגע התחתנה, ממש. הרגע, באתי משם, ממש מהחובה. זה לא מפריע לי. זה גם כלכלי יותר. אני אדבר עם בעלי, יש לי תחושה. יהיו שלושה מקבלי הכנסה בבית, תשאבו פחות מה שקלטה. ארץ נהדרת כבר עשו על זה, כן, מערכון. בני, תודה רבה רבה. תודה רבה לכם. כיף, כיף, הרעיון הזה ממש טוב לכתבים בשטח. כולם יתפטרו ולא יהיה עבודה לכולם עכשיו. לא, לכתבים בשטח שיוצאים וצריכים לייב. כן, אבל הצלנים פתאום לא יהיה להם עבודה. וזה לא כלכלי.